לשבת. אוי די. די עם השוקולד. איפה הכיסא שלי? כן, בסדר, שבי על הכיסא. יאללה. אחד אני יודע, אחד אני יודע, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, שניים אני יודע, שניים אני יודע, שניים לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, שלושה אני יודע, שלושה אני יודע, שלושה אבות, שניהם לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, ארבע אני יודע, ארבע אני יודע, ארבע אמהות, שלושה אבות, שניהם לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, חמישה אני יודע, חמישה אני יודע, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שניהם לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, שישה אני יודע, שישה אני יודע, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שניהם לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, שבעה אני יודע, שבעה אני יודע, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שניהם לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, שמונה אני יודע, שמונה אני יודע, שמונה ימי תפילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שניהם לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, תשעה אני יודע, תשעה אני יודע, תשעה ירחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שניהם לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, עשרה אני יודע, עשרה אני יודע, עשרה דיבריה, תשעה ירחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שניהם לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, 11 אני יודע, 11 אני
מי יודע, 11 כוכביה, 10 דיבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, 12 מי יודע, 12 אני יודע, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דיבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, 13 מי יודע, 13 אני יודע, 13 נדריה, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דיבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, חד גדיא, חד גדיא, חד גדיא, חד גדיא, הזמינה במתרזות לחד גדיא, חד גדיא, ואתה שומרה ואכלה לגדיא, זמינה במתרזות לחד גדיא, חד גדיא, ואתה חלבה ונשך לשומרה ואכלה לגדיא, זמינה במתרזות לחד גדיא, חד גדיא, ואתה חוטרה והיכה לחלבה ונשך לשומרה ואכלה לגדיא, זמינה במתרזות לחד גדיא, חד גדיא, ואתה נורה ושרף לחוטרה והיכה לחלבה ונשך לשומרה ואכלה לגדיא, זמינה במתרזות לחד גדיא, חד גדיא, ואתה מאיה וחווה לנורה, לחוטרה והיכה לחלבה ואכלה לגדיא, שתינוקת, זמינה במתרזות לחד גדיא, חד גדיא, ואתה תורה ושרתה למאיה וחווה לנורה ושרף לחוטרה והיכה לחלבה ונשך לשומרה ואכלה לגדיא, זמינה במתרזות לחד גדיא, חד גדיא, ואתה שוכחת ושחת לתורה ושחת וחווה לנורה ושרף לחוטרה והיכה לחלבה ונשך לשומרה ואכלה לגדיא, זמינה במתרזות לחד גדיא, חד גדיא, ואתה מלאך המוות ושחט לשוחט ושחט לצורה ונתן למאיה וחווה לנורה ושרף לחוטרה
דהיקה לחלבה, דנשך לשונרה, דאכלה לגדיה, זמינה בדית וזוז חגדיה, חגדיה. מעט הקדוש ברוך הוא, ושחט לברך המוות, ושחט לשוחט, ושחט לתורה, ושתה למיה, דחבה לנורה, ושרף לחוטרה, דהיקה לחלבה, דנשך לשונרה, דאכלה לגדיה, זבינה בבית וזוז חגדיה, חגדיה. חג שמח! חג שמח! חג שמח!